היה כמה כאלה ש, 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 שקפץ מהחלון, הזמינה אותו וקפץ מהחלון, בא אליהו תפס אותו באוויר בגלל שתפסה אותו שיחתה איתה. גם רשש, גם כן אותו דבר, הוא היה בא מתימן לארץ ישראל, גם כן בדרך היה לו ככה, קפץ מהחלון, אמר מת, נעשה לו נס וירד למטה, לא קרה לו שום דבר. היה אחד בגמרא, שהגמרא מספרת שגם אישה אחת טבעה אותו לחתו איתה, אז הוא אמר לה, רגע, מה את רוצה שאני אהיה איתך בלי לאכול? תעשי משהו לאכול. אמרה לו, אין לי כלום, אני, יש לי חזיר ואתה יהודי. לא משנה, מי שעושה את העבירה הזאת גם חזיר אוכל, תעשי. הדליקה את התנור, הוא נכנס בתוך התנור, ישב בפנים. מה אתה עושה? אמר לה גברת, מי שעוסק בזה נופל בזה, אז מי שימה לחכות, אני מעכשיו יושב בפנים. אמר לו, כשפתח את הדלת, אמר, לך, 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 אתם משוגעים לגמרי. מי שקולט, מבין, מה זה הגדולים הללו, איך הם ראו באמת, רבותיי, את העולם בצורה נכוחה והבינו. בואי נע, אם אני הולך אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. מה פשט? מה, אריה ששואג אז הוא הולך? מה זה אחרי השם ילכו כאריה ישאג? אין בזה הבנה לכאורה, לא? אתם יודעים מה הפירוש? אחרי השם ילכו, אתה יודע איך? כמו שאריה שואג. אריה ששואג, ראיתם אחד שיושב ביער שאומר אריה שואג? לא, אני עייף. אתם יודעים מה הוא עושה? הוא מתחיל לרוץ ריצה כזאת שלא ראית בחיים שלך. הוא מזנק בעד מכוניות. אתה רואה את סטיב אוסטן, אתה רואה בן אדם עף. אריה! אתם יודעים מה זה שאגה של אריה? אתם לא יודעים מה זה שאגה של אריה. אתם שמעתם שאגה של אריה בוולט דיסני. אתה היית פעם ביער נשמע אריה? לא שמעתם בחיים שלכם. ואני מציע לכם לו שלא תשמעו. הזכרתם לי משהו ואני אספר לכם. יום אחד מתקשר אליי בן אדם, תקשיבו טוב. הוא מספר לי, סיפרתי לכם את זה מזמן. אמר לי, כבוד הרב זר, אני מדבר איתך בטלפון, אני מתרגש. טוב, ברוך הבא. האדון של המתרגשים, כן, מה עכשיו? מה המתרגש הבא בתור? הרב זר, אתה החיים שלי. אתה הצלת את חיי. אני הייתי בהמה. אני הייתי גוי. אני הייתי סוס, אמר לי את כל הספארי, אני הייתי חמור, אני הייתי קוף, אני הייתי... טוב אדוני, ידע, בוא נו, הלאה, דבר. אומר לי, אני אגיד לך מה, אני הייתי בן אדם שמסתובב בכל העולם כולו, בלי תורה, בלי זה, עצבנים, כלל, מרביץ, קעקועים, עגילים, אל תשאל. אומר לי, יום אחד, אני רוצה להמחיש לך, מה אתה עשית לי? אמרתי לו מה? אמר לי יום אחד נסעתי לחוץ לארץ והגעתי לאיזה מקום, איזה ג'ונגל שזה ספארי, אתה מסתובב בפנים עם האוטו ואתה מסתובב על הכיפק, ומי נוסע איתך? כמה אנשים משבט זולו כאלה שהם מכירים את השטח, הם מתעסקים עם עריות, עם עריות, עם נמרים, הם יודעים איך לצאת מכל מצב. אתה איתם באוטו, משלם להם כסף, עושה אתם סיבוב. אומר הרב, אנחנו לומדים מאחורה באוטו על הרכב המסחרי, על החלק הפתוח מאחורה. ואיך הוא סיפר לי, זה יזע אותי. ואנחנו מגיעים, רואים קרנפים, מפחידים, רואים זה. הם יודעים איך להסתדר, איך לעשות דברים שהם לא להדליק את החיות, ואם כן, אז הם יודעים איך לברוח. הוא מדברים ככה כמו איזה... בקיצור, הוא אומר, הגענו לאיזה מקום, היה הריות. היה איזה קבוצה של עריות, והיה אחד ענק, רמה ענקית, אומר, זה אי אפשר לתאר. אז הוא אומר, אנחנו שעומדים באוטו, כאילו, אתם יודעים, מאחורה, פתוח. פתאום אריה נתן שאגה. הוא אומר, אני שמעתי שאנשים מספרים על השאגות של אריה, אבל אף פעם לא שמעתי. הוא אומר, אתה לא מבין, נהייתי לבן, לא יכלתי לזוז. קפאתי במקום שלי. הוא אומר, פתאום אני שומע את ה... את כל האינדיאנים האלה, כל השבט זולו האלה צועקים בולה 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 בולה. מה הם עשו? דרק, מהר טק טק, סגרו את כל הזה, סגרו את עצמם מאחורה עם סורגים. יעני, הם יודעים שאריה עשה ככה, הלך עליה. אריה הגיע עד לשם והוא שם את הידיים ונתנו פאה. אומר, נתן שאגה לתוך הזה, אומר, בכלל כמעט מתתי.
אומר, הרב, אנשים אומרים שהגה של אריה, אתם לא יודעים מה זה. ואני רוצה להגיד לך שאני הזדעזעתי, אבל שמעתי פעם אריה יותר חזק. אמרתי לו, מי זה? אמר לי, אתה בדיסק. אמר לי, נתת שהגה, קראת אותי. אשתי לא מאמינה שזה אני. אני חזרתי בתשובה, אני מתקן מידות, אני השתניתי, הרב, אתה לא מבין איזה משוגע הייתי. אני התקשרתי להגיד לך תודה רבה. אמרתי, השתבח שמו לעד, ברוך השם, ברוך משנה הבריות, התהפך מקוף לבן אדם, ברוך השם. אבל רבותיי, שתבינו, אחרי השם ילכו כאריה ישאג, זאת אומרת שאתה שומע שגש הרי אתה תרוץ, במקרה הטוב, אם לא תקפה במקום, אבל לרוץ, אחרי השם. להבין, רבותיי, שכשאתה הולך, רץ אל השם, אתה בורח מסכנה. רבותיי, כל החיים שלנו זה בריחה אחת גדולה. לאן בורחים? אנשים כל הארץ הזאת, וכל העולם כולו, כולם עוסקים בבריחה מהמציאות. אני סיפרתי לכם פעם, שדיברתי עם מישהו, אז הוא אמר לי, אתם דתיים מסכנים, אתם סובלים, אסור, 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 אסור. אמרתי רגע, מה? זה באמת, לא שותים, לא מעשנים, לא סמים, לא נטף, לא שחנת ולא חלבינה. אתם מסכנים? אמרתי לו, תגיד לי, אתה חי טוב? אמרתי, חבל על הזמן. אמרתי לו, בואו נוכיח שאתה לא חי טוב. אמרתי, תוכיח. אמרתי לו, תגיד לי, מי שנמצא פה ונשאר פה, מי שנמצא פה וטוב לו, הוא נשאר פה או הולך מפה? אמרתי, מי שטוב לו נשאר. אמרתי, מי שלא טוב לו, מה עושה? אמרתי, הולך מפה. אמרתי לו, אוקיי, אתה ענית. אמרתי, מה עניתי? אמרתי, תגיד לי, סמים או אלכוהול, מה זה? זה בריחה מהמציאות, נכון? אנחנו לא בורחים מהמציאות, כתוב לנו במציאות. אתה לוקח את זה כדי לברוח מהמציאות, כי לא טוב לך במציאות. אבל כל דבר יש לכם תשובות. כאילו, כן, תלמד גמרא, אבל. כן, זה האמת. כל העולם הזה בנוי על בריחה. קולנוע זה בריחה. סמים זה בריחה. אנשים לא יודעים להתמודד. תדעו לכם, דור הזה לא יודעים להתמודד עם כלום. למה שהם כל כך הרבה מתגרשים היום ופעם לא מתגרשים? אתם יודעים למה? כי פעם היו מתמודדים. ואם אבא היה בא לבכות לאמא שלו, אם בן היה בא לבכות לאמא שלו, לאבא שלו שיש לו בעיות עם אשתו, אבא שלו נתן לו סתירה, הוא לא הולך להתסדר איתה. אם בת הייתה באה לאמא שלה, תשארי פה, לא עוזרת אליו. האמא מטומטמת והבת שלה הבלה יותר גדולה ממנה. זה ככה בונים בית? לכי הביתה, שוב אל גברתך ותעני תחת ידיה, חזרה, לך תסדרי, אל תהיה, לא רוצה לשמוע. לכי מפה. לא יודעים להתמודד עם כלום. לא יודעים להתמודד היום, עם כלום. כל דבר בורחים. אנשים אומרים, אני הולך לחול. בורח לחול. אנשים בורחים. תדעו לכם, כל מה שאתם רואים היום זה בריחות. כדורים, סמים, כל מה שאתם רואים זה בריחה. כל צורת החיים היא בריחה. אף אחד לא יודע להתמודד עם כלום. בתוך התורה שלנו יש גם בריחה. אתם יודעים מה היה בריחה? איך בורחים מהקדוש ברוך הוא, רבותיי? איך אני יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא, מהכללות? איך בורחים? יש אחד הפיוטים ביום כיפור שאומר, ממך אברח אליך. אתה יודע איך אתה בורח מהקדוש ברוך הוא? ישר לתוך הידיים שלו. אין בריחה יותר גדולה מזו. תברח לתוך הידיים של הקדוש ברוך הוא, תגיד לו, אבא, אבא תרחם עליי. אבא תושיע אותי. היה השר שלום מבלז, עליו השלום. היה קודש קודשים. האדמו"ר מבלז. הוא, כשהיה ילד, לאבא שלו לא היה כסף לקחת אותו לתלמוד תורה, לחיידר ללמוד תורה. לא היה לו כסף. אז אבא החליט שאין כסף, טוב, מה נעשה? אני אהיה המלמד שלך. מחר בבוקר אתה קם בשבע וחצי, אנחנו מתבילים ומתחילים ללמוד. כמו בית ספר. היה קם, אבא מאיר אותו, מתפלל איתו, מתחיל ללמוד איתו. עכשיו אתם יודעים, ילד בהתחלה לא רוצה ללמוד. אתה לא קפה, אבא, אבא, שתוק! עכשיו אני לא אבא שלך, עכשיו אני רבא. עוד פעם נותן לו סתירה, אבא! אמרתי לך, אני לא אבא, אני רבא. בקיצור, כל יום היה חוטף מכות, פצצות, אתה מרסק אותו? אני לא אבא, אני רבא. אחרי הצהריים, הוא היה משחק איתו, לומד איתו, מצייר איתו, ובלילה היה בא מספר לו סיפור לפני השינה במיטה וקורא איתו קריאת שמע. אז לילה אחד הוא אומר לאבא שלו, עשה שלום ועזר לו שלום, אבא, עכשיו אתה אבא או רבא? אמר לו, עכשיו אני אבא. אמר לו, אבא, אתה יכול לדבר עם הרבא שיפסיק להרביץ לי?
הרי מפוצץ אותי, אתה יכול לדבר איתו. אתם מבינים? אומר ככה, אם אתה תברח לתוך ידיים של הקדוש ברוך הוא, אבינו, מלכנו, אבא! תדבר עם המלך שלא יפוצץ אותנו, אתה יודע, שנה שלמה הולכת לבוא, תדבר עם המלך שירחם עלינו. כן, אתה יכול לעשות את זה. ממך יברח אין לך. יש כללות. כללה זה דבר נורא. אבל אתה יודע, בהפך מהכללה זה ברכה. אם תברח לצד השני של הכללה, אתה תגיע לברכה. ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה את הברכה אשר תשמעו והכללה אם לא תשמעו. לדעת ולהחדיר לראש, רבותיי. כל פעם שאנחנו שומעים בקול השם, כל פעם שאתה מקיים מצווה, כל תפילין שאתה מניח, כל ציצית שאתה שם זה עוד ברכה ועוד ברכה, אתה מברך על זה גם, אבל זה עוד ברכה עליך ועוד ברכה עליך ועוד שפע ועוד טובה ועוד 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 אין סוף, רבותיי, של חיבור עם הבורא יתברך. אין למעלה מזה. חס ושלום, להפך בר מינן. שם יצילנו שהאדם עובר את פי השם. מדוע אתם עוברים את פי אדוני והיא לא תצלח? היא לא תצלח, היא לא תצלח, רבותיי, אין הצלחה, אין הצלחה. אנשים לא מקיימים את ההלכה, לא, אין, זה לא תצלח. איי, עכשיו זה נראה טוב, כן. תמתין אח שלי. או שחס בשלום אכלת את עולמך בחייך, שזה הכי גרוע מכל, או שתמתין. אתה יכול לראות אנשים שמלווה בריבית, ולכאורה מצליחים, תראה כמה כסף יש להם. חכה אח שלי. או בן אדם נפל מ-100 קומות. אתה בקומה 20, צועק למחלון, מה נשמע אחי? אך בינתיים אח שאחלה אחי. מצוין, בוא נראה מה יונה. מה זה בינתיים אחלה? אתה בדרך לריסוק שלך. אתה בדרך לריסוק שלך. מישהו סיפר לי שהוא עשה צניחה חופשית. לא זה צניחה חופשית, זה אדם נופל עם מדריך, ואתה עכשיו באוויר, אתה עושה, נותנים ידיים, אתה באוויר, עד שהמצניח ייפתח. שייפתח עליי, שייפתח, ואם לא ייפתח, אז האדמה את פיה תפתח, כן, ייפתח, יופי. אז הוא אומר לי, אתה רואה פתאום, אומר, המוח לא מעכל, המוח בהתחלה לא מעכל מה קורה פה. אתה אומר, הכל מתקרב אליך במהירות, ואתה רואה את הקרקע, ואתה אומר, אבל אחר כך, פתאום שאתה משתחרר, אתה מעכל, אומר, וואו, איזה כיף, איזה כיף משוגע. הייתי מת באוויר, איזה כיף, איך אתה משוגע לגמרי, מה זה לקפוץ באוויר, משוגע. אם לא ייפתח המצניח. אני סיפרתי להם שפעם היה מישהו, אחד בא לאיזה מוכר קורדי, מדרוב, שואל אותו, תגיד לי, כמה עולה מצניח? הוא אומר לו, 5,000 שקל. אמר לו, ואיך פותחים את זה? הוא אומר, יש לך פה כפתור, אתה לוחץ, זה נפתח. אומר, טוב. ואם הוא לא נפתח, מה יש לך פה כפתור חירום, תלחץ, ייפתח. אומר, ויגזול ייפתח. אומר, תבוא, אני אחליף. תבוא, הוא יחליף. איך תבוא, זו עוד שאלה, אבל תבוא. אתה רוצה להתרסק? תבחר לעצמך אח שלי. או שתלחץ על הכפתור, או שתחליט לא לפתוח. זה להתרסק. רבותיי, לקיים את המצוות, זה ללחוץ על הכפתור שפותח את המצנח שלך, שנותן לך להיות באוויר, שנותן לך להתקיים גם במצבים לכאורה בלתי אפשריים. באוויר אי אפשר להתקיים, אתה יכול למות. אבל התורה, רבותיי, מחזיקה. הגמרא אומרת למה מצוות נקראות כנפיים. מה מסכת שבת מספרת על אלישע בן בעל כנפיים? הגמרא אומרת, תפילין צריכין גוף נקי כאלישע בעל כנפיים. מי זה אלישע בעל כנפיים? מה, היה לו כנפי טייס? מה זה בעל כנפיים? מספרת הגמרא, מסכת שבת, שאלישע בעל כנפיים מה היה? היה גזירה מטעם המלכות הרשעה שגזרו על ישראל שאסור להניח תפילין. למי שיתפסו אותו, בזמנם היו הולכים תפילין כל היום, לא כמו היום, כל היום אתה מתפילין, כל היום מתפילין, הולך ברחוב מתפילין, כל הזמן מתפילין. מי שיתפסו אותו עם תפילין, ינקרו את מוחו, תפילין על הראש, תשאו לו את המוח שלו. אלישע בעל כנפיים אמר, אני לא אלך עם תפילין בגלל החמורים האלה, אין מצב. הלך ברחוב עם תפילין, פתאום ראו כסדור אחד, כסדור זה שוטר. הלו, אתה עם התפילין שמה? הוא התחיל לרוץ וזה רץ אחריו. הוא רץ והוא רץ אחריו. הוא רץ והוא רץ אחריו. עצור! יד אלישע בעל כנפיים מוריד את התפילין, צ'ק צ'ק, שם בין. כן אדוני, מה אתה רוצה? קראתי לך, למה אתה לא רוצה? לא, לא מבין, מה אתה רוצה? אני לא מבין מה אתה רוצה ממני. אתם יודעים, פעם היה איזה בחור ישיבה, מישהו רדף אחריו שוטר. הוא רץ והוא רץ, הוא רץ והוא רץ.
עד שהוא עצר אותו, למה אני רץ אחריך, אתה לא רוצה? לא יודע למה אתה, לא הבנתי שאתה רץ אחריי. אמרו, למה אתה רצת? אמרו, לקחתי כדור, עושה כאבי בטן, אז אני רצתי. אמרו, מה שראית אותי רץ, לא עצרת, אמרתי, חשבתי גם לך יש כאבי בטן. אז אני חשבתי שאתה גם בקטגוריה. אז הוא רץ! אז למה אתה לא רוצה? לא יודע מה אתה רוצה ממני. תוציא את התפילין. מוח שלך, אין לך מוח. לי אין מוח. דרך מוחק, אתה, לי יש מוח. יהודי שמניע, מה שלך ביד? אני ראיתי כבר, אני סתם שואל, אתה יודע, בשביל ליהנות, מה יש לך ביד? אמר לו, מה יש לי ביד? כנפיים של יונה. כנפיים של יונה, כן, כן. תכף תגיד לי שיש לך במבה, פתח! פתח ונעשה לו נס ונפחו התפילין כנפי יונה. עד היום בשביל זה תראו את התפילין, נושאים שני צדדים שצריך לכנפי יונה, עושים שתי צדדים כמו כנפי יונה. למה? כי כמו כנפי יונה שנשאר בין כנפיים. שואלת הגמרא, מה ישנה יונה? מה אמר דווקא כנפי יונה? אומרת הגמרא, דיונה, כנסת ישראל אימתילה ליונה, נמשלה ליונה. מה המיוחד ביונה? מה יונה כנפיה מגינות עליה? כך מצוות מגינות על ישראל. מה ההגנה שיש במצוות? כמו יונה, מה הדמי? במה זה דומה? יונה היא חזקה? יונה היא שברירית. מי לא יכול לטרוף יונה? חתול, חולדה. כל בעל חיים כמעט יכול לטרוף יונה. מה היא תעשה לו? מה היא תעשה לו? לא לעשות כלום. מקסימום יכול לתת מכה עם הכנפיים? לא נורא. אתם יודעים מה יכולה לעשות? יבוא חתול, יש לה אופציה אחת של החתול אין. כנפיים ועולה באוויר ועושה לו מלמעלה ככה. חפש אותי. הבנתם? משהו שיש לנו שאין לאף אחד, יש משהו שמרים אותנו באוויר, שנותן לנו להיות על המצנח, ללחוץ כפתור ויש לנו כיסא מפלט, אתה באוויר אח שלי, אתה יודע מה זה? היי תורה והי מצוות דמגנו עלן. רבותיי, צריכים לדעת, אנחנו מתקרבים לראש השנה. אחד המחשבות הכי נוראות שיש לנו בראש, אני קורא לזה מחשבות נוראות, זה אני אבוא לראש השנה, אני אתפלל לשם שייתן לי וייתן לי וייתן לי וייתן לי. רבותיי, זה נורא והיום, בשביל זה אתה בא לראש השנה. אוי אוי אוי, זה אגואיסטיות. אני בא לראש השנה קודם כל להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על שנה שלמה, ודבר שני, אני בא לראש השנה כדי להגיד לקדוש ברוך הוא שאני רוצה להמליך אותך על כל הרמה חבריים ששג ידיי. זו המטרה האמיתית של היום הזה. להמליך את הקדוש ברוך הוא, טקס ההמלכה במלואו. בחצות, צהרות וכל שופר הוא לפני המלך השם. באותו יום מתחילים להגיד המלך הקדוש. ואחר כך בימי החול המלך המשפט. לא אמר חוזר, וואו, מה קרה? מלכות השם. מלך במשפט יעמיד ארץ. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, עיקר העבודה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו, שהפעולות שלי שאני עושה הם יהיו רק על רצון השם ועל פי השם. על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו. אין דבר כזה שאני עובר את פי השם והיא לא תצלח. תדע לך, אל תתלונן אחר כך. והיא לא תצלח. תדע לך, זה כללה. לעבור על פי השם זה הכללה. התוצאות הן הרסניות, התוצאות הן הרות אסון בר מינן. אני צריך לדעת בתוך ליבי עמוק היטב פנימה, לא אני מפחד שיקרה לי. לא פחד. לדעת שזה אין... תגידו לי, אחד שעכשיו נוסע, הוא מכוון את עצמו להיכנס עם האוטו שלו בתוך הצפרדע. הצפרדע הירוקה הזאת. הוא מפחד שהוא יתרסק או שהוא יודע שהוא יתרסק? הוא יודע שהוא יתרסק, מה יש לפחד? הוא מפחד, אם אתה מפחד אל תעשה. מה זה אני מפחד שיקרה לי? תדע לכם, תעבור את פי השם, זה בטוח. אתה תסבול. או שתקבל עולמך בחייך שזה הכי נורא בהיום והיום, תישאר ותצליח, אבל בעולם הבא יקרעו אותך, אתה תפסיד את הכל, או שאתה תקבל את העונש פה. במצב הטוב יענישו אותך פה. אז מה אומר, איך אומר המסילת ישרים? מה ייתן לך שאתה תהנה עכשיו, ייתנו לך לאכול לפה. ייתנו לך לאכול בשר, מה שאתה רוצה, אבל אתה יודע שבדיוק אחרי זה יגרס השופט בחצת שיניך. אתה תהנה, אבל אתה יודע שאתה גומר ליהנות, מכניסים אותך לכלא עכשיו ל-20 שנה. אתה תהיה מסוגל בכלל לאכול? אתה צריך להיות בשביל זה סדאם חוסיין. רק הוא היה בלעדי בזה, שלפני שהוא מת הוא ביקש בקשה האחרונה, לאפה עם שוארמה.
הוא אכל דלפה ושתה קולה. אני מתערב איתכם, יש מישהו עכשיו עומד למות, ואני אתן לו לאכול לא לאפה שוארמה, ככה, חוט אחד מהשוארמה, לאכול הוא לא יוכל לבלוע אותו, מהפחד. והוא יושב, וואלה, איזה שוארמה, מה הסמק, זה בהמה, זה סוס, מה זה הדבר הזה? לא מעניין אותו כלום, הוא אוכל. המטומטם הזה, זה לא יאמר כי יספר. מה, אתה עוד מת? איזה שוארמה, איזה שוארמה. עוד מעט התולעים יגידו, איזה שוארמה. אוכלו אותך, יא אבל. איזה מין עולם מטורף זה. איך יכול להיות, רבותיי, שאדם יחיה בעולם הזה בלי ביקורת, בלי מחשבה, בלי יצירה, בלי חישוב מסלול מחדש, בלי לדעת להבין, בוא נה, אני לדודי, את כל האן שלי, את כל הכיוון שאני מכוון לכיוון דודי. אם אלה התוצאה תהיה, דודי לי. אם אני אבין לכוון את עצמי נכון, אז אני אצליח. אדם שנוסע ברכב ואין לו ווייז ואין לו מורה דרך והוא נוסע והוא לא יודע לאן הוא נוסע, זה המצב הכי גרוע שיכול להיות עלי אדמות. אדם שטועה בדרך, טועה במדבר, אין אומלל אדם שנכנס לסטרס כמו, זה מלחיץ. אתה לא יודע לאן אתה הולך. אבל רבותיי, אדם שיש לו ווייז או שיש לו מורה דרך, יש לו איזה בדוי במדבר שאומר לו ימין נא שמאל לה פה אל תלך, הוא יודע לקרוא את המפה. רבותיי, עם ישראל היה להם במדבר ווייז, מם בית מסעות. הקדוש ברוך הוא אומר להם, על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו, עכשיו לשם, מנוסעים מפה לשם ומשם לשם, 42 מסעות סך הכל במשך כל 40 שנה. יכול להיות שהם עושים את המשכן, אתם יודעים כמה זה עבודה זה להרכיב את המשכן? מרכיבים אותו, למחרת, כשהוא ענן מתקפל, תפרקו עוד פעם, עכשיו לאן הולכים? אבל כשהוא לא יתעלל בהם, בדרך כלל הם היו בכל מקום הרבה זמן. איזה דבר זה? אני יודע בתוך המדבר לאן אני הולך. מי מדריך אותך? מה יש לכם? ווייז במדבר? ווייז. פורם העולם. על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו. כל פעולה שעשינו בחיים שלנו במדבר זה היה על פי השם. וקיבלנו ממנו מן, וקיבלנו ממנו באר, וקיבלנו ענני כבוד שמחפשים את הבגדים, ובגדים ומגעצים את הבגדים, ושומרים לנו על הרגליים שלא יהיה בצקת, והיינו שלמים והבגדים גודלים איתנו, והכל השתבח שמו והתעלה לעצים, לדיחה לו ולתה מעליך ורגליך לו בצקת זה 40 שנה. איזה יופי, איזה הנהגה, איזה כיוון. אבל זה היה במדבר, בהנהגה ניסית, בהנהגה שרואים. היום ההנהגה היא הנהגה של אסתר פני. אל תחשוב שיש שוני בין אז להיום. פשוט אז זה היה גלוי והיום זה בנסתר. אבל מי מנהיג אותך? מי המושל שלך? מי המכוון שלך? הרחוב? אנשים בני בליעל? אנשים שלא אכפת להם מעצמם וכמל וחומר לא מהעם שמסביבם? או שזה שמדריך אותך זה בורא עולם? מי מדריך אותך? מי המורה דרך שלך? איזה שחקן כדורגל, איזה זמר מטורף, גוי, מסומם, משוגע על כל המוח. תגיד לי אתה, מי המנהיג שלך? כשאנחנו מתבונים על המנהיגים שלנו, של עם ישראל, על גדולי הדורות, הענקים, הענקי הרוח, שאתה מתבונן, אביתו לאברהם, אביכם אל שרת יחוללכם, ומזה אתה הולך משם ומטה, בסדר הדורות, אם זה משה ואהרון מכוהניו ושמואל בכוח, תלך לכל הדורות, תסתכל איזה מנהיגים היו לעם ישראל, תראה מי זה היה שמשון הגיבור. מה אומרת למקור שמשון? שהיה כמו השמש לעם ישראל, הוא נפטר בתמנת חרס, כי חרס זה שמש. שמשון? איזה צדיקים הם היו, איזה מלחמות הם היו נלחמים, מלחמות השם, כמה היו מורים את העם דרך השם ומרחיקים אותם מצרות, גדעון בן יואש, כל המנהיגים שהיו לעם ישראל במשך כל תקופת השופטים ומעלה, ועלה ועלה, מי זה היה חזקיה המלך? איך היו תופסים את העם, נועץ חרב בבית המדרש, מי שלא עוסק בתורה ידקר בחרב זו. היום מי שלא עוסק בליבה ידקר בחרב זו. מה אין לך ליבה? על איזה ליבה אתה מדבר? מי היה לב ליבו של העם היהודי מאז ומעולם? תספרו לי אתם. האם אנשים הולכים לבית התפוצות, או אני יודע מה, לבית בגנו, או אני יודע, בית ברבור, לנשק שם את האבנים ומשיקים את הכותל המערבי, שמישהו יגלה לי את הסוד הזה? על מה, אנחנו חיים? מה המשענת שלנו? למה באתם לארץ ישראל? מה? ותבואו לנחלתי ותטמאו אותה? את ארצי שמתם לתועבה? בשביל זה באנו לארץ ישראל?
באו עד לכותל המערבי כדי לעשות שם תואבות, להביא לשם, מה להביא לשם את כל הרפורמיות האלה שיבואו עם תפילים ויעשו שם פרובוקציות? למה? למה באנו לארץ ישראל? רבותיי, את השטויות האלה אפשר לעשות בחוץ לארץ, זה יותר טוב מפה. והיה כי תבוא אל הארץ? באת לארץ ישראל? נחלתי שמתם לתואבה? והיה כי תבוא. במה צריך להתעסק? ביקורים, במצוות, במעשים טובים. לבוא לבית המדרש ולהגיד, הגעתי היום השם לוקחה, כי באתי אל הארץ. מה יש בארץ הזאת? ארץ ישראל נעלה מכל הארצות. כל מצווה שיהודי מקרם בארץ ישראל, רבותיי, כוחה רב. אומר רבנו הארי, אפילו איש פשוט בארץ ישראל, והמקובל הכי גדול מחוץ על הארץ. המצווה שעושה איש פשוט בארץ ישראל, יותר גדולה מהמקובל הכי גדול שעושה מחוץ לארץ, עם כל הכבוד. כי זה ארץ ישראל ישר אל. שמה זה דרך שליח. כל ארץ יש לה את המלאך הממונה שלה. גם מי שמתפלל בארץ ישראל, בחוץ לארץ, את התפילה שלו לא עולה ישר לבורא יתברך, היא עוברת דרך מלאך, דרך שר. פה בארץ ישראל, ישר אל. אין. אז מה? אנשים אומרים, ארץ ישראל, ארץ ישראל. מה, מה יש בארץ ישראל שאין בשוויץ? תפוך שם, יש נופים, יש מים, יש אוויר צח, אנשים יכולים להתרפא שם. מה יש כאן חוץ מכדור לחץ? ספרו לי. אם לא הקדושה של ארץ ישראל, מה אנחנו עושים פה? מה זה ארץ ישראל גבוהה מכל הארצות? זה באמת מבחינה גיאוגרפית? הגובה של ארץ ישראל, רבותיי, זה הגובה הרוחני שלה. ירושלים הגבוהה, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. היא מחברת את כל הקצוות שבעם ישראל, היא מחברת את כל הקצוות ואת כולם מאחדת, ושם הייתה האחדות הגדולה שלא אמר מעולם אדם, לא אמר שר לי המקום שאני בירושלים. מכוח ותוקף הקדושה של המקום. אף אחד לא הרגיש כלום, שום דבר לא הפריע לו. העיקר אני נמצא ליד השם יתברך. שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך, עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, שם עלו שבטים, שבטי העדות לישראל, להודות לשם אדוני, כי שם ישבו כיסאות למשפט. איזה סנהדרין הייתה בלשכת הגזית בירושלים? רק לראות את הפנים שלהם, היית מתעלף. תחשוב רבותיי, מי זה היה סנהדרין? שכל אחד בסנהדרין יודע 70 שפות. אנשים מדברים על אנשים חכמים. 70 שפות, זה מהקטנות שלהם. כל אחד בסנהדרין, כולך יפה רעייתי ומומן בך, שלמים, צדיקים, מומחים, יודעים אפילו בהלכות כישושים, איך אומרת בהלכות הכישופים של כישושים, אי אפשר לתאר, אין דבר שהם לא יודעים. בכל הם שלמים, בכל החוכמות, בכל השפות, במה שאתה חונן. מה שהיה שם הרי עם מרדכי היהודי, למה בקטן ותרש מדברים לידו שהם רוצים להשקוט את המלך ברעל? תגיד, אתם מפגרים? מה אתה מדבר לידו? הם דיברו בלשון טורסית. טורסית, רבותיי, זה לשון שבקושי אלה שדיברו איתו הבינו אותו. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? הוא כל רגע שואל אותו, הבנת? למה בעצמו הוא לא הבין מה הוא אמר? אז איך זה היהודי הזה, הדוס הזה, יבין משהו? אלה בקושי יהודים לקרוא הדתיים האלה. לא יודע לקרוא, הוא יודע 70 שפות דחבן ומעשה נדרית. הוא מקשיב. יפה, דהוג את המלך. אין בעיה. הוא הולך ואומר לאסתר, אתה אומר לאסתר למלך בשם מרדכי. הוא אומר דבר בשם הרום מביא גאולה לעולם, שלמות. לא לחפש את עצמי, אבל תראו מה שזה. אתה בא לירושלים, אתה מקבל יראת שמיים. מי שהיה מגיע ברגלים לירושלים, רבותיי, מקבל יראת שמיים. אתם יודעים מה זה לשמוע בראש השנה? ביום כיפור לשמוע את הברוך שהם כבוד מלכותו לעולם, ועד שצועקים מאות אלפים ששומעים את כל הכהן הגדול בעזרה ששם המפורש יוצא מפיו. אתם יודעים מה קורה לך שאתה שומע ברוך שהם כבוד מלכותו לעולם ועד צעקות כאלה? זה מה קורה לך? אני זוכר שהיה מרן הרב עובדיה עליו השלום, שתרגל לכל ישראל, היה חי והיה ככה, היה ההוד והאדר שלו נשפח עלינו. אז היה פעם כנס ביד אליהו, יד אליהו, אחר כך זה נהיה יד מוישה, כולם החליפו שם שם, בית נוקיה, אחר כך עוד שם, לא יודע כבר איך קוראים לזה היום. עלי בבא, חל מנורה, מנורה, יפה. יפה, מנורה. כל יום זה שם אחר, כנראה הוא חולה, כל רגע עשר שינוי שם שם. אבל בזמנו זה היה יד אליהו. שהגענו לשם 10,000 איש, רבותיי, מפוצץ. מרן הרב עובדיה עשה שם את הסליחות. ששמע את 10,000 איש צועקים שמה ישראל. אני אומר לכם, רבותיי, השערות לא עמדו, הם עפו לך. אתה מרגיש שעפים לך השערות. אי אפשר לתאר את זה. אני אומר לכם, אני עד היום,
עד היום אני עם התחושה הזאת שאני נזכר בזה, אני מזדעזע. הרב עומד ואומר את הסליחות וכולם, זה 10,000. מיליונים בירושלים, רבותיי, אנשים צועקים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אתה יודע מה קורה לך בגוף? כולם עוקבים אחרי הכהן הגדול איך נכנס לקודש הקודשים, להתפלל תפילה קצרה שקשור בשל שלעות ברגליו. כולם מחכים ורואים את ההוא, את אותו איש עיתי המזומן, ללכת לזרוק את השעיר לעזאזל. וכולם מסתכלים והיו תולים לשון של זהורית בבית ראשון, לראות, הייתה בצבע אדום. וכשהכבש היה מתגלגל היו יכולים לראות מה קורה, זה התלבן או לא התלבן, היה נהיה נס ויהיה לבן. ואז יש להם בשורה שהשם מחל על אבותיהם, אם יהיו חטאיכם כשנים, מה זה שנים? שני זה צבע אדום, שנאמר כחוט השני שפתותיך, איזה צבע אישה צובעת השפתיים? אדום. אם יהיו חטאיכם כשנים, עזים, אדומים, קשה להגיע אל בינו. והיה מתהפך, אתם יודעים מה קורה לך בגוף, אתה מסתכל, אתה רואה צבע אדום, חוט של צמר אדום, כזה, חבילה של צמר כזאת, היא פלומה, לבן. ראו של עולם, תראה איזה קסם. לא קסם, לא נחש ביעקב, לא קסם בישראל. זה הבורא יתברך רצה לתת לעם ישראל שיהיו שמחים, שיראו שמחלו אבונותיהם. איזה אווירה הייתה. מי שיכול לתאר בשכל שלו מה שזה הדברים הללו. זה אין, זה ארץ ישראל. זה אין באף מדינה ואף ארץ בעולם הזה, אין. הקדושה של ארץ ישראל, הקדושה של ירושלים, ארץ ישראל קדושה מכל הארצות, ירושלים קדושה בארץ ישראל, ובית המקדש קדוש מכולם, וקודש הקודשים למעלה למעלה. זהו זה. כמה יהודי צריך רבותיי לרצות להגיע לקודש הקודשים? לא בגוף, בנשמה שלך. אני לא מסתפק רק להגיע לארץ ישראל, יש כאלה שבכלל חיים בארץ העמים, חוץ לארץ נקראת ארץ העמים. חוץ לארץ נקראת ארץ העמים, שייכת לעמים, זה לא שלנו. יש טומאת ארץ העמים. יש כאלה חיים שם, הוא בתוך חוץ לארץ. יש אחד, לא, הוא גר בארץ ישראל. יש אחד, לא, אני בוחר בירושלים. יש אחד, החלום שלו, זה להיכנס שם, אל הקודש פנימה, בתוכו, הוא רוצה להיות. כמובן שהוא כהן, הוא כהן גדול, וואו, איזה מעלה, איזה גודל. אז יש גם בתוך השאיפות הפנימיות של היהודי, והיה כי תבוא אל הארץ, והיין והיין לשון שמחה, כי תבוא אל הארץ, יש לך שמחה גדולה על מה? שאני בא לארץ ישראל. למה? מה אני צריך את ארץ ישראל? ללכת לעשות מסלול ביהודיה? מה אני צריך? תספר לי. אולי לעשות את הרפטינג של, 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 של פארק הירדן שם? מה אתה אומר? זה? לעשות קייקים? הנה אתה רציני. משה רבנו על מה בחר 515 תפילות להיכנס לארץ ישראל? חז"ל שואלים, וכי לאכול מפריה הוא צריך לסבוע מטובה, מה הוא חיפש בארץ ישראל? אלא רצה להשלים, לקיים את המצוות התלויות בארץ. ולי משה רבנו חסר לו את המצוות התלויות בארץ, העשיר הגדול הזה במצוות, הוא מחפש להשלים, חסר לו. חסר למשה רבנו, אתם מבינים? זה כמו שתראה איזה מיליארדר, מיליארדר שיש לו, אני יודע מה, 500 מיליארד, והוא הולך לחפש 10 שקל שעבדו לו. הוא אומר, אין אתה רוצה, אתה עושה. כן, אז החז"ל אומרים על משה רבנו, שמשה רבנו נקרא, אוהב כסף לא יסבע כסף. מה? משה רבנו אוהב כסף? אוהב כסף לא יסבע כסף, זה משה רבנו. מה זה כסף? לשון כוסף, נחשף. הוא אוהב כסף, הוא אוהב להיות נחשף לשם. הוא לא שבע מהמצוות. עוד מצווה, עוד מצווה. למה אני לא יהיה לי גם כן את המצוות התלויות בארץ? הוא לא יכל לסבול את זה. כל הברכות בעולם, רבותיי, תלויות על ראשו של אחד, שכל ראשו תמון בתוך תורה ויראת שמיים, בתוך מצוות. אבל בר מינן להפך, זה להפך. כל אחד צריך לדעת שכשאני הולך לקיים מצווה אני צריך להיות שמח. והיה כי תבוא, אין והיה לשון שמחה, ביקורים באים בשמחה. איזה מעשה, איזה עסק גדול היה נעשה במעשה הביקורים, איזה שמחה גדולה. היו לוקחים שור ומצפים את קרניו זהב. סיפר לי אחד התלמידים שלי שגר בקיבוץ, שבחג השבועות בקיבוץ מביאים טרקטור עם עגלה ומאחורה הכל מלא פירות, ומתחילים לשיר כולם, סלנו על כתפנו ראשנו, איזה יופי, חג שבועות.
בתוך החג נוסעים עם טרקטור. את כל הטעויות האפשריות בעולם הם עושים. זה כוונת התורה הייתה. היו עולים לירושלים בעסק גדול, לוקחים שור, מצפים את קרנותיו זהב. אתם יודעים איזה מעמד זה היה? היו עושים מזה עסק גדול. כולם מה? מביא כמה ביקורים. יש פה, רבותיי, מישהו שבא לקדוש ברוך הוא להגיד לו תודה על הארץ אשר נתת לי, על האדמה אשר נתת לי השם. ריבונו של עולם, זה לא שלי האדמה, זה שלך. הפרי הזה לא שלי, הוא שלך. כל מה שיש לי שייך לך. אין לי כלום. אחד אדם כזה יכול להיות שמח. מי שמרגיש שאין לו כלום, זה האדם הכי שמח בעולם. תדעו לכם, אתם יודעים למה? כי כל מה שהוא מקבל הוא נהנה. אין לי. תמיד שאין לך אתה שמח, נכון? שאין לך ואתה מקבל אתה שמח. שיש לך אתה כבר לא מעריך. אין לי. אין לך כלום. כל פרי זה מתנה. כל ראייה זה מתנה. אין לי ראייה מצד עצמי, זה השם נתן לי. תודה על הראייה הזאת ותודה על הראייה הבאה. עכשיו אתה יכול להבין למה כל הנשמה תעלה לי על כל נשימה ונשימה. זה לא מטורף, כי גם הנשימה הזאת היא לא שלי. לא מגיע. בחסד של הקדוש ברוך הוא, אז כל הנשמה, על כל נשימה תן לו הללויה. אתם מבינים כמה אדם כזה מאושר? שהוא יכול באמת להרגיש את הטוב של הקדוש ברוך הוא. יש אדם שלא מרגיש את הטוב, אז הוא לא נהנה מהעולם. מתי מרגישים את הטוב? שמרגישים שלא חייבים לך כלום, שאין לך כלום. מישהו עני הוא העשיר הכי גדול, תדעו לכם. מישהו עני ומרגיש שאין לו כלום ולא מגיע לו כלום, זה העשיר הכי גדול. אבל לא יבוא אבוי בר מינם שמרגיש שהכל מגיע לו והכל זה, עד רבה יש לו תמיד טענות. מה רק זה? למה ולא זה? ומה עם זה? ולמה את זה לא? ולמה זה חסר? כל הזמן טענות ומענות בפיו, כי הוא מגיע לו הכל. אחד שבא לבית הכנסת והוא יושב בפינה, שעיף עיל ושעיף נפיק, קובע מקום לתפילתו אלוהי אברהם בעשרו, הוא בפינה שלו. לא רוצה לשבת במזרח ולא במערב, יושב בפינה שלו. הוא לא מרגיש שמגיע לו עלייה לתורה, לא כהן, כמובן, ולא לוי, גם לא ישראל, לא ראשון, לא שלישי, לא רביעי, לא חמישי, לא שישי, וגם לא מפטיר. לא מגיע לו להיות חזן. תגידו לי, אם הוא מרגיש שלא מגיע לו, פתאום אומרים לו, חבוד, איך הוא מרגיש? איי, הסתבח שמו, תודה רבה. וואו. ואחד שחושב שמגיע לו, חבוד שלישי. שלישי, שאמא שלך תעלה שלישי. אני מינימום שישי. ראיתם אותו פעם מאושב, תעלה אותו שישי. שישי, אתה בא אליי עכשיו, אתה צריך להודיע לי מראש שאני עולה שישי, שאני ארגיש את זה, אני צריך כל הזמן לדאוג. מה שלא תעשה למטומטם הזה לא תצא ידי חובה. זה בן אדם דפוק. איך אמר פעם מישהו? יותר דפוק משניצל. יודעים מה זה? תעשה אותו כמו פלטה. איך אומר שלמה המלך? שלמה המלך אומר, אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תעשו ריבלתו ממנו. אתם יודעים מה זה מכתש? פום, פום, פום. תראו אותו מרוח, שטוח. ודאי נעשה לך ככה. לך, אבא, לך. לא יצא, לא תעשו ריבלתו ממנו, שיהיה דפוק. אתה לא תהנה מהעולם בחיים. בחיים אתה לא תהנה מהעולם של הקדוש ברוך הוא. רק מתי שתרגיש שלא מגיע לך שום דבר. רבותיי, זה כך גם בחיי נישואין. מי שחושב שמגיע לו והייתה צריכה להביא לי והיה בא ואישי הופך לי, חושב את זה, למה הוא לא הביא לי ולמה? לי, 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 לי. לך הביתה, לא יצא מזה שום דבר. שכל אחד יבין שלא מגיע לי כלום. לא מגיע לי כלום. ממילא כל פיפס אני אעריך. ככה עובד העולם, עם חברים. אם תחשוב שמגיע לך, תמיד תהיה מוחזר. אל תצפה, לא תתאכזב אח שלי. אל תצפה, תמיד תהיה מופתע מכל טיפה של טובה שנתנו לך. וואו, תודה, לא האמנתי. לא ציפיתי, לא האמנתי, לא חשבתי בכלל. למה שתביא לי את זה? לא מגיע לי שום דבר. צריך להיות אדם טוב. רש"י אומר בפרשת שבוע, וענית ואמרת לפני השם אלוהיך. אומר רש"י, וענית כל רם, למה להגיד שאינך כפוי טובה? אתה לא כפוי טובה, אתה בא להגיד תודה לשם שהגעת לארץ ישראל. שום דבר לא מובן מאליו, קיבלת חלקת אלוקים, שתלת, גדל לך, תודה השם! שאינך כפוי טובה. אתם יודעים, יש גמרא במסכת ברכות. הגמרא אומרת, אורח טוב, מה הוא אומר? יש אורח, בא להתארח בשבת. הזמינו אותו שבת, הוא בא. מגיע לבית, בואי נראה, הבן אדם הזה הכין בשבילו אוכל, מפה, עד הירח. כמה סוגי דגים, איזה חלות, איזה סלטים. אי אפשר, לא רואים שולחן, רק צלחות. ודגים, ובשר, ועופות, ו... בואי נה, כמה כבוד יש לי, תגיד לי, כמה אוכל?
ופיצוחים, וכל סוגי פירות העונה ולא העונה, וחתוכים בקוביות וחתוכים בעיגולים, ומביאים לו אחר כך קינוחים כאלה וקינוחים, וגלידות. קיצור, אתה צריך להיות היפופוטם לכל מה שיש שם. זה לא מציאותי. וזה מה הסעודה הראשונה. בשנייה זה עוד יותר, ובשלישית זה רק עולה. אורח טוב, כשיוצא מהבית במוצאי שבת, מה הוא אומר? מנה, איזה בני אדם, איזה מלאכים אלה. כל מה שטרח בעל הבית לא טרח אלא בשבילי. תראה כמה הוא טרח ותיגע בשבילי. בטח בשבת רגילה הוא לא עושה ככה. הוא לא מכין כזה הרבה. וואלה, אין לי מילים, אני אומר לך, התביישתי, לא הרגשתי שהם טרחו יותר מדי, לא נעים. כל הכבוד להם. יש אורח רע. אתה יודע מה אורח רע אומר? משפחה של שפנים, בטטות, בלענים, כמה הם אוכלים? ואתה חושב שהם הזמינו אותי סתם? במקום לזרוק לזבל את האוכל, זרקו את זה עליי. שיתביישו להם, זה בני אדם אלה? גועל נפש. מה זה? מה זה החזירות הזאת? תאכלו קצת. שני אורחים, שני בני אדם, אותו שולחן, זה נורמלי וזה לא נורמלי. מה, בשבילי נראה לך שהוא עשה? מה, בשביל הפרצוף שלי? נראה לך שזה... יש אנשים כל הזמן, הפה שלהם רק רוטן. זה אנשים רעים. נפש רשע עיוות הרע. הוא חפש, יכול בן אדם להיכנס לאולם. בוא נה, אתה רואה את הכל עשה יפה ביתו, איזה יופי. באמת, יפה, מסודר, אני יודע, הריצוף יפה, הווילונות, הכל בטוב טעם. יש אחד יבוא יגיד, בוא נה, איזה אולם. איזה אולם, יחד דינק, תראה את הווילון שם עם קטם. איך ראיתי את הקטם בווילון נעל אב אב אביך? איך הגעת עד לקטם? כל מה שתפוע, כל, מה הוא מצא? תגיד לי, אתה השתגעת לגמרי. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, כדי להכיר את הקדוש ברוך הוא, כדי להכיר את התורה שלו, יש א' ב', הא' ב' של התורה זה מידות, זה דרך ארץ. והיה כי תבוא אל הארץ. כשאתה בא, רבותיי, לעניינים של הארציות, והיה קודם כל שמחה. שמחה איך משיגים? ולישרי לב, שמחה. אתם יודעים, אדם שיש לו לב עקום, הלב שלו עקום, הוא רואה הכל עקום. מי מקבל שמחה? מי שיש לו לב ישר. מה זה לב ישר? מידות טובות. לב ישר זה מידות טובות. הגמרא אומרת, מפני מה? עוד מעט, ברוך השם, משתבח שמו לעד, נשתחרר כבר מהקיץ הדבק הזה. יבוא החורף בעזרת השם עלינו לחיים טובים ולשלום. זכה בעזרת השם בגשמי רצון, ברכה ונדבה, שירדו בנחת. יהיה ברקים ורעמים. שואל את הגמרא, תגידי, שמה נברקו ברקים ורעמים? מיותר. מי צריך את זה? תן לי גשם, לא צריך פבאם, בי, בי, ברק, שרף אישה, שרף טהור. תגידי, מה זה פה, בשביל מה? תן גשם. אומרת הגמרא, לא נבראו ברקים ורעמים, אלא כדי לפשט עקמימות שבלב. יש קטע, אתם יודעים, אבא שלי, השם ישמור אותו, מורבי, השם ישמרו, ייתן לו רפואה שלמה. יום אחד היה לו פרפורים, פרפורים ב, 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 בחדרים של הלב. זאת אומרת, הלב לא עובד סדיר. משתולל. יש לנו בתוך הלב, רבותיי, חשמל. יש שם בטריה, לא נגמרת. נותנת פולסים של חשמל כל הזמן. עכשיו, אם זה לא עובד סדיר, זה סכנה. אתם יודעים מה עושים? לקחו את אבא שלי ואמרו, אנחנו מטפלים פה, היום בבית חולים, נותנים לבן אדם מכת חשמל. מה זה עושה? זה מאפס את את הפולסים. תראו מה זה, אנחנו כמו מכונית אנחנו. בודקים, וואלה, נהיה, עשו ריסט. זה מטורף! הלב עבד ככה. וואלה, עובד! שתבח שמו לעד. בן פורת יוסף, מאז שתבח שמו. רבותיי, עשו ריסט. הלב שלך עקום, דרו עולם שהולך ברק, זה חשמל. יפה. עכשיו הסתדרת? יופי, אהבל. לא תהיה בסדר. עד הברק הבא. עד הברק הבא נראה מה יהיה. אתם מבינים? זה נקרא לשרי לב שמחה. למי יכול להיות שמחה, רבותיי? יהיה לך מיליונים, אם אין לך הערכה, אם אין לך הכרה טוב, אם אין לך הבנה שלא מגיע לך כלום, אתה אף פעם לא תהנה מכלום, כי תמיד מה שלא ייתנו לך תמיד לא יספיק לך, כי אתה צריך הרבה יותר, כי אתה יודע מי אני? כן, אני יודע מי אתה. אהבל מדאורייתא ומדרבנן.
אחד שלא יעריך לעולם מה שיש לו, ואף פעם הוא לא ייהנה מהעולם. מה שלא יעשו בשבילך, אתה לא תגיע אף פעם די סיפוקך. צדיק אוכל מעט, הוא מתברך במאב. בטן רשעים תחסר, מה זה תחסר? כמה שהוא לא אוכל? כן, אבל למה אין את זה? ולמה לא הביאו צנון? ולמה לא... תגיד לי, מה אתה? גמל שלמה, מה יש לך? תגיד מה יש? יש מדרש מזעזע. מזעזע, אני אומר לכם, אחד המדרשים הכי מזעזעים שראיתי. הוא אומר, אמר רבי מאיר. רבי מאיר מספר, במדרש תנחומה. אני בעצמי ראיתי בעיניי סעודה של עשיר גדול. תקשיבו טוב, עשיר גדול. אומר בממדים לא נורמליים, ורצה להראות את העמים ואת השרים, את גודלו ואת עושר כבוד מלכותו כמו אחשוורוש. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עשה סעודה ענקית, ואמר לכל העוזרים שלו, לכל העבדים שלו, אני מזהיר אתכם. הכל יהיה פה, כל סוגי הבשר. צבי, אייל, יחמור, נמרים, דובים, הכל יהיה פה. אין אוכל שאתם לא מביאים. כל סוגי האגוזים, כל סוגי... רבי מאיר בא, אומר, אני ראיתי את הסעודה, זה מטורף. אין משהו בעולם, ממש שלא חיסר בעולמו כלום. אני שואל אתכם שאלה, יש מציאות שאני אוכל לראות שם חיסרון? הכל יש. כל סוגי המשקעות, כל סוגי היינות, מה שאתם רוצים? כולם יושבים, כולם מאושרים, כולם מתפעלים. לא תגידו, אנשים יושבים מתפעלים. וואו, וואו, לא ראינו דבר כזה. מגיע העשיר, שימו לב באיזה מהירות. מה זה, זה רדאר? אדוני מחפש משהו, נבד לך מפתחות? אין מפתחות! מה זה? איפה רימוני, איפה אגוזי פרח? יש אגוזים שקרים אגוזי פרח, מאוד יקרים. אדוני, למדנו שאתה תשים לב בכלל מהכמויות שיש פה, אבל לא השגנו. לא השגתם! לקח את הידיים שלו, את כל השולחנות הפך על הרצפה. לא רואים פה כולה! אמר רב מאיר, הבנתי שיש מטומטמים בעולם, אבל כזה מטומטם! זה בטן רשעים תחסר. מה שלא יהיה לו, הוא אתה מחפש וחסר. זה חסר. זה חסר. אתה אומלל היית, ואומלל תישאר לעד. אבל תדע לך, שאתה תדע להעריך את מה שהשם נותן לך. אח שלי, אכלת סומסום אחד, אני שואל, סומסום אחד, איזה גודל הוא? צריך לברך על זה? אין שיעור לברכה ראשונה. גם סומסום אחד צריך לברך פרי אדמה. תגיד לי, אתם נורמלים? מה סומסום אחד יעשה לי? רגע, אני כוון אותו על השן. וואו. וואלה, היה בסדר. מה אתה מברך? נשאל אתכם שאלה עוד אחת. אדם חוץ מכבודכם יצא לשירותים ורצה להתפנות ויצא לו רק טיפה אחת של שתן. צריך להגיד ברכת אשר יצר? מרן בפורש בשולחן ערוך. צריך לברך כי למלא אותה טיפה הייתה יוצאת, היה לו צער. אז צריך להודות. זאת אומרת שאין שיעור להודעה, נכון? סומסום אחד אח שלי, טיפה אחת. אתה לא רוצה לדעת בר מינן מה מרגיש אדם שיש לו אבנים בכליות. אתה לא רוצה גם להרגיש בר מינן מה זה אדם עם דיאליזה, נכון? אתה רוצה להבין מה זה תודה שאתה יוצא לשירותים אשר יצר את האדם. אח שלי, תלמד להודות. אין שיעור לתענוג. גם אם קיבלת כזה קטן, עצם העובדה שאתה יכול לסגור את הפה, תגיד תודה. אתם יודעים, פעם מישהו הלך, אמר לילדים, היה ילדים סקינים שכאלה שאין להם, אתם יודעים, אין להם רפלקסים, לא יודעים לכוון את הידיים שלהם. אומרים להם, תעשה כפיים, הוא לא פוגש. אז הוא אמר, מי שיצליח לעשות כפיים, אחד כזה, נותן לו גלידה. אז כולם, אחד, נתן לו גלידה, שם אותה בעין. אז תגיד לי, אתה עכשיו, מה היית שווה אם לא היה לך את הכיוונים? תגיד לי, יהיה לך גלידה, שם אותה בעין. תגיד, תודה לקדוש ברוך הוא שהמנוף הזה מביא לך את זה עד הפה. נכון, נכון? ברוך השם. השיניים שלך, הלועסות, יפה? הלשון לשה, לכן קוראים לה לשון. היא מזיזה את האוכל לכל הכיוונים שיגיע לשיניים להתאחרן. ריבונו של עולם, אחר כך קנה ובשת. יש שם שסתום, נועל. פה לא נכנס, אין כניסה, אין כניסה. זוז, פה לא נכנסים, פה יש אוויר, אתה רוצה לענוק אותו? עכשיו שמה, אתה רואה את החוח הזה, כנס שמה. והכל יורד ומתעכל. ויש מיצי עיכול שמעכלים את כל האוכל. ורבותיי, מיצי עיכול האלה זה... חומצות כאלה חזקות, אם היית שופך אותם הרצפה ועושים חור. והחומצות האלה מעקלות בשר, מעקלות בשר, מעלימות אותו. בשר, גם אם לא תלעס טוב בשיניים, זה יתעכל בתוך מערכת העיכול. ואני שאל אתכם שאלה. אם למיצים האלה שיש לך בתוך הקיבה יש כוח לעכל בשר, איך הם לא מעכלים לך את הקיבה? הקיבה הייתה צריכה להתעכל. היה אוכל את הקיבה, ומהאוכל יצא מאכל, ומאז יצא מתוק.
תגיד לי אתה, תדע מה התשובה? הקדוש ברוך הוא עשה לקיבה ציפוי מגן, שאת זה אמיצים לא חודרים. שזה תראו בר מן המיש, יש לו אולקוס, יש לו פצע בקיבה, למה? כי הציפוי הזה התקלף קצת, והאמיצים האלה עושים לו, אז הוא צועק לשמיים. הלו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא עשה לך מערכות מדויקות, הכל מדויק, את הסולד, הכל עשה יפה בעיתו. אל תשתכחו, כל זה היה מפיצוץ. הפיצוץ טוב, ברוך השם, הפיצוץ היה מבוקר, וברוך השם הוא עבר בשלום, ואנחנו כאן. אבל רבותיי, שכל אחד מאיתנו ידע, ראש השנה מתקרב, בואו נפתח את העיניים ולהגיד שנה, תודה על שנה שלמה, להגיד תודה על כל מה שיש לך, להודות לקדוש ברוך הוא, להודות, להלל ולפאר ולקלס ולעלל למי שאמר והיה העולם, להרגיש שלא מגיע לנו שום דבר, להרגיש שאנחנו חייבים לפניו, ואז בעזרת השם יתברך רבותיי, על ידי שאדם בא כעני, יבוא כעני שואל פתח, שנה שהיא רשע בתחילתה מתעשרת בסופה, אומר רשע שעם ישראל באים כדלים וחרשים ולא מרגישים שמגיע להם, שפע נשפח עליהם, נזכה לגאולה שלמה, שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, אמן כן יהי רצון. רבותיי, עוד פעם אני חוזר ומזכיר רבותיי את העניין של הנזקקים. רבותיי, בראש השנה אנחנו אוספים גם כסף למשפחות, סל 500 שקל. ואני אומר לכם, רבותיי, אנשים חושבים שזה רק פסח. זה ממש לא נכון. אין פחות הוצאות. יש ראש השנה, יש כיפור, ויש ימי סוכות. אנשים צריכים אוכל לכל החג, זה כסף. צריכים נעליים לילדים, אחד צריך לשלם חשמל, אחד צריך... אני לא נכנס אף אחד לכיס שלו, אני נוצר לאנשים בכסף. רבותיי, שכל אחד יהיה ערני למצב של האחרים גם כן, שלא רק אני אשמח בחג, זה שמחת עצמך, לשמח את האחרים, ואז השם ישמח אותך. רבותיי, שכל אחד יראה להתאמץ, גם מי שחושב, חושב, אני אומר לכם, הוא רק חושב, שהוא לא יכול לעזור, אני רוצה להגיד לכם שכל אחד יכול לעזור. אתם יודעים איך? אתה מתחייב להביא 500 שקל, מצידי תביא אותם הירח. אתה תתחייב להיות אחראי על 500, על סל. אני אלך לאחותי, אחותי, אתה יכול להביא 50 שקל? אחי, אתה יכול להביא 100? הלו, בעבודה, אתה יכול להביא 20? אתה יודע שאתה חי להביא 500 שקל. רבותיי, אנחנו צריכים בחג הזה לדעת. אני הראשון שלוקח סל, אני לא מדבר, אני תמיד שאני אומר, אני הראשון. אני לא מדבר באוויר. קודם כל אני, לפני שאני מדבר לאחרים. אז אני לקחתי סל בעזרת השם. מי שרוצה להצטרף אליי ולעזור, שם שתי סלים. השם ייתן לך משלות לבך לטובה ולברכה. שנה טובה וברכת, זכות הצדקה תציל אתכם מכל דבר רע. אמן כן יהי רצון. עוד מי, רבותיי, רוצה לזכות להיות שותף בדבר כל כך גדול. השם ייתן לך משלות לבך לטובה וברכה. זכות זה בעזרת השם יתברך, יהיה רפואה שלמה לרועי, לזיו רועי בן מירב, בעזרת השם, שהשם יקים אותו ממיטת חוליו לחיים טובים ומחיים ושלום, אמן כן יהי רצון, בתוך כל חומו ישראל. עוד מי, שמתן לך משלות לבך לטובה וברכה, שתי סלים, תן לך הקדוש ברוך הוא פרנסה, שפע, בריאות ושמחה, שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה. עוד מי, רבותיי, רוצה לקחת סלים, להחליט, אני דואג, תהפוך את העולם, אתה משיג, רבותיי, זה שטויות, תאמינו לי. אם תיקח 10 אנשים, למי לא קיר 10 אנשים? 10, 20, 50 שקל? הבאת את זה. מה, אני לא מגביל אותך, לא מכתב את זה מעצמך. לא יכול, אני דואג להביא 500. הרב, אני חייל, אני מביא לך 500 שקל. אותה, אני אומר לכם, אני בוחל השם שיעזור לי לעזור לאנשים האלה. לא צוחק אתכם. אני חושב על זה ואני מזעזע. איך אנשים מסכנים יושבים פתאום ליד שולחן ראש השנה? בצער, חס ושלום. אסור שזה יקרה דבר כזה. אסור, אסור שזה יקרה דבר כזה בשום פנים ואופן. כל אחד ירגיש, אנחנו רוצים לעזור לאנשים האלה. ואתה עוזר לעצמך. שורה תחתונה, עזרת לעצמך. גומל נפשו איש חסן. עוד מי? מנשה, שם ישמור אותך, רב נשה, חיים טובים, הצלחה בכל. שפע טובה ואחת, דירה נאה וגדולה וענקית, עם סוכה גדולה. תזמין אותנו לסוכה, תשכח. עוד מי? עוד מי? זהו, נגמרו, תורמים, גמרנו, נרדמתם? מה? נשאיר לכם שיר? טוב, אני בכוונה נודניק, אני לא ארד לכם מבריד, אני נודניק, כי בשמיים אתם תצעקו עליי, למה לא צעקתי יותר הרבה? אתם לא מבינים מה זה הזכות הזאת שלכם. מי רוצה עוד להיות שותף בדבר הגדול הזה? אין? טוב, כנראה שיש פה הרבה שרוצים לעשות מתן בסתר שלא יכירו אותם ולא ידעו עליהם, אז מי שרוצה אחר כך ייגש. ורבותיי, הזדמנות אחרונה, רבותיי, לגבי הדף, לגבי הספר החיזוק היומי. אל תגידו אחר כך אין. אנחנו מתעכבים להוציא אותו רק בגלל זה ש... אולי עוד מישהו ירצה לכתוב, אחר כך כבר אין. רבותיי, החיזוק היומי, סך הכל 260 שקלים, שם, אותו תאריך שמחרת לעצמך. רבותיי, ראיתי היום, באמת איך זה יצא, זה פשוט מטורף. רבותיי, זה ספר אדיר. אני אומר לכם, זה ספר שהולך להיות משהו פלא. אז תדעו לכם שזו זכות גדולה של כל מי שרוצה. וגם עוד רבותיי, זה יש ברכת השנה. ואני רוצה שנייה אחת, מזמנכם, ברשותכם.
ברכת השנה זה בתוך ההיכל, פותחים את הדלתות בישיבה, יש פתקים עם השמות של אותם אנשים שלקחו ברכת השנה שנה שלמה. אני בעצמי עבדכם עומד שם עם הבחורים שמוצאים ספר תורה, אנחנו אומרים תהילים ואני מברך שם שם, ממש ככה. רבותיי, אנשים, אני יודע, הולכים לבתי כנסת, קונים ברכת השנה ב-3,000, ב-5,000, ב-8,000, מי שברך אותם זה איזה גבאי שאני לא יודע מה הוא יודע מהחיים שלו. אני פה אומר לכם, בני תורה שיושבים ועוסקים בתורה יומם ולילה, והרב עומד ומברך שהוא רב שמחזיק ישיבה, שהגמרא לא בעכשיו לעליי, אני רק אומר לך מה הגמרא אומרת, מי שרוצה לקבל ברכה, רוצה שיש לו חולה בביתו, ילך אצל רב תופס ישיבה, שתבינו שזה זכויות גדולות, ובפרט אחד שעוסק כמוני בקירוב רחוקים, אז בכלל יש לזה כוח גדול. אני לא בא עכשיו לתפוח לעצמי לשכם, אני אומר לכם דברים עובדות מה שחזל אומרים. אז רבותיי, במקום ללכת ולהשקיע את הכסף עם כל מיני בית הכנסת, שאתה לא יודע מה הולך שם, מה אין ומה יש, יש לך פה דבר ודאי שאתה מכיר ואתה יודע, ובפרט שאתם יודעים כמה גברים עומדים לפנינו עוד, אנחנו בעזרת השם, ברוך השם, הנה התחיל לנו כבר לבדות לנו את המקום החלופי, אוטוטו, מאמין בעזרת השם, תוך 3 חודשים זה מסתיים, זהו, הטרקטורים עולים על השטח, אנחנו כבר זהו, יש לנו את כל האישורים הכל, אנחנו הולכים בעזרת השם לבנייה, ואתם יודעים כמה כסף, אין לכם מושג, זה הוצאות אגדיות, לכן אני אומר רבותיי, כל אחד ידע, אתה שם את הכסף שלך בדבר כזה, זה עוצמה, וזה גם מחולק. מה זה 1,800 שקל לברכת השנה לשנה שלמה? 1,800 שקל, ואתה יכול לחלק את זה איך שאתה רוצה ומה שאתה רוצה. מי רוצה לקחת ברכת השנה, ירים יד, נברך אותו, ואחר כך הוא גם יגיד את השם ואת מה שהוא רוצה, את מי שהוא רוצה לרשום לברכה.